Continuing interviewing Michael Burke, interviewed by Aura Band. It's tape number two. We're in Los Angeles, USA. הבנתי, למי נתת את הלחם? אז אולי תסביר לנו. כן, הלחם היה, זה היה הילדים שהיו יחד עם אחי, אחת מהם, הצעתי לו להחליף איתי כמה שאני רוצה להיות עם אח שלי. אז הוא פשוט יצא מהשורה, ובאמצע החלפתי את הלחם, אני הלכתי להיות על ידי אח שלי, והוא לא ידענו מה הגורל של קבוצה של אח שלי, והוא לא ידע מה הגורל של קבוצה השנייה. אבל בשביל הלחם, שהרעב היה מוכן להחליף, לא ידע מה יהיה הגורל שלו. עכשיו, הגרמנים ראו שהוא... ראו את זה וצחקו. אני רוצה ללכת אחורה, אני רואה שיש לך מספר על היד, אז אולי תספר לנו מתי שמו את המספר ואיך הרגשת שהם שמו את זה. אתה רוצה להראות לה? כן, זה תקף אחרי קרנטין, אחרי שיצאנו מקרנטין. עמדנו בשורה כדי לקבל... זה היה קצת כואב, למה זה עושים אותו עם מחט חם, ונקודות נקודות. איך הרגשת שהם עשו דבר כזה, שמו מספר עליך? אנחנו הרגשנו שהגענו משורה של אנושות לשורה של חיות. בגלל שברגע שקיבלנו את המספר, אותו מספר היה לנו פה וכאן. לא היה לנו שם. הם קראו לנו לפי המספר. בכל מחנה שעברתי, המספר הזה, זה היה כמו תעודת זהות, או הדרייבר לייסנס. לפי זה, הפלינג נאמבר 14448 out. רק המספר שיחק. אולי תגיד את זה יותר לאט, אז שנשמע מה היה המספר שלך. 1-4-4-4-4-8. בי. ולאח שלי אותו דבר בסוף 9. היינו אחד ליד השני. טוב, אז אתה רוצה אחר כך נתקדם ואתה עכשיו עם האח שלך. אחרי שהתחלפתם עם הילד. אחרי שהתחלפתם עם הילד, הלכנו חזרה לעבודה שלנו. אלה נעלמו. לא ראינו אותם למחרת, אף אחד משם מהם. והמשכנו בעבודה הזאת, עד שהגיעה עוד סלקציה. הסלקציה הזאת הייתה מיוחדת במינה, למה בבוקר ב-5, בלוק שפרה. זה נקרא, מי שיוצא מהברקה, נותנים לו כדור בראש. אסור לצאת מהברקה. וב-5:30 הוציאו אותנו, 5 שורות כל אחת, בכל הלאגר. ובא דוקטור מנגלה ועשה סלקציה. הסלקציה לא הלך לפי הבריאות, או לפי הכוח, או לפי מי שהיה שמן או זה, הזה. הוא לקח 3 שורות, שורה אחת, 3 שורות. כמו שעושים כל האסירים הורגים, ככה הוא עשה כל 3 שורות. זאת אומרת, השלוש האלה, 3 שורות, 15 הלכו ל... היו צריכים ללכת למוות, ואחד לעבודה. 3 למוות, וככה עשה עם קולה. אז התאספו 2 קבוצות עד פעם. אח שלי עם קבוצה אחת, שעם שורה אחת, ואני עם 3 שורות שהיינו צריכים להיות extermination. אח שלי חזר אחרי סלקציה לעבודה, אז כבר הוא עבד במטבח. הוא קם ב-5:30 בבוקר, עבד במטבח, ליד השער, ואותנו הכניסו אותו לברק. אמרו לנו להוציא את הלוחות איפה שישנו, זה היה מיטות של 3 קומות, הוציאו לנו לוחות ואנחנו נכנסנו שם 8-10, כמה שיכולים להיכנס בעמידה, בכל הברקה. זה היה ברק ה-11C. אני רוצה ללכת לבקר ולראות את השם איפה שכתבתי שם,
למה נודע לי שאחרי שהגענו לאחרי היום בא שרייבר עם רשימות והתחיל לכתוב רישוי את השם שלנו, איפה נולדת, ולמטה הוא כתב גשטורמן, סקר לטין. זה היה אמור להגיע לכפר שלנו, לכולם בבית, שיהיה להם איזה מידה שהם לא הרגו אף אחד, אלא הבן אדם הזה מת, שם שלו, מת בסקלנטין. הכינו לנו את את המוות, לפני ש... ידעת כבר שהיית בברק אחרי שהם חילקו אותך? אני ידעתי שזה הסוף שלי. ידעתי, מה? אחרי שהוא כתב את זה, השם שלי ומת בסקלנטין, היה ברור לי. מיד הגשתי לקיר והתחלתי לי בקיר עם... זה לא... חשבתי שאשתך שמה את זה שם. צריך לבחור כזה עכשיו. חשבתי שהיא... שהטייפ ריקורד, המכונה בחדר השני. לא. אבל... אוקיי, אז אתה רוצה לספר לנו עוד פעם? יא. Maybe I take a little bit of it and... שם שלך, שאתה... ניגשתי לקיר עם משהו... עם איזה ברזל, רשמתי את השם שלי, את התאריך, ו... הלכתי למות. וזה, אני חושב שזה קיים, הברק הזה, זה אחד הסיסי. אני הבטחתי לאשתי שביום אחד, במקום ללכת להוואי, או איזשהו מקום ליהנות, ללכת שם, שזה לא זה את המקום הזה, ושגם היא גם כן רוצה להיות מעוניינת, שאני אלך לפולנד, לא שנלך. טוב, אחרי זה, היינו שלושה ימים ושלושה לילות בתוך הברקה הזאת. איזה 400-500 היינו בתוך הברקה. לילה אחד שומעים למעלה אנשים הולכים. זאת אומרת, אי אפשר היה לזוז, לצאת. אח שלי בא ימים האלה שחזר מהמטבח בערב והתחיל מבחוץ. לצעוק, לצעוק על השם שלי, והתחלנו לדבר, הוא בחוץ, אני בפנים. והוא אומר, שמעת מה עושים? כן, שמעת, אני יודע, ידענו הכל. באיזשהו מקום כבר לא כאב לי. לא כאב לי ללכת למות. אבל בכל זאת, האינסטינקט של אדם זה כמה שרע לחיות, לחיות, לחיות. רציתי לחיות. והיה מומנטים שלא היה אכפת לי, כמו שיצאנו אחרי זה בבוקר, נפתח הדלת והגיע דוקטור מנגלה עם כמה קצינים שלו, עבר לי שם, היה תנור ארוך בתוך הברקה, עלה לה תנור והוא הסתכל, הלך עד הסוף בחזרה, הוא הסתכל, הוא לקח... מפחד. יא, הוא אומר, שיט, ויצא. מה קורה? אחרי זה נודע לנו. עלה גריאט אסטר, אמר לו, יש פה בין 400-500 האלה שבחרת כל כך שלוש למוות אחת, יש, אני צריך אותם לעבודה. שכנע אותם שיבואו לברקה, שיעשה לנו סלקציה, עוד הפעם. והוא נכנס והוא אמר שיט. ועם זה ידענו מה קורה לנו. איך שהוא יעשה, פתחו את הדלתות, אמרו הונדרט יונגן ראוט, החוצה. והיה לי החבר איתי, זה היה בן של השוחט שלנו, שבא פעם בשבוע לשחיטה, כל יום חמישי הוא בא מכפר אחר, אצלנו לשחוט. זה היה בן שלו,
הוא אמר, מה זה חשוב, נמות עם המאה הראשונים, בוא נתחיל. למה אף אחד לא רצה לצאת? אז יצאנו, התחילו בשער לספור מאה. עמדנו בחוץ, שורה של חמש. והשאר נשארו שם והתחילו שנצא. יצאנו, ובדרך לשער הגדול אנחנו עולים אחד לשני. אם השורה פונה ימינה, הולכים, לוקחים אותנו לעבודה עם רכבת. אבל אם פונה שמאלה, זה ראינו את הקרמטור קרוב. אז גם, אז מסתכלים לשורה הראשונה, רואים שפונים שמאלה לכיוון קרמטור. ואז חסקל התחיל לזרוק את הסידר שלו, הוא היה מאוד דתי, מאוד מאוד דתי. והיה לו סידור? היה לו סידור, בגניבה היה. הכפות שלנו, מה שעשינו מעץ, אז זרקנו, אמרנו, אנחנו לא צריכים כבר, אנחנו עוד כמה זמן אנחנו נצא בהורן. הכניסו אותנו לחדר גדול, להתפשט. התפשטנו, חכינו איזה שעה וחצי, ערומים. אחרי שעה וחצי, מתחיל לפתח את הדלת של הגז צ'מבר. באותו רגע שנפתח הדלת, הגיע מבחוץ הלופר. היה לנו לופר קטן, רוסי ילד. לא היה... מה זה לופר? לופר זה מי ששולחים ממכתבים. כמו UPS. הוא בא עם בייסיקל, אומר, מנגלה נתן הוראה, אלס בלייבשטיין. הכל עומד במקום. חדרת נסגר, וחכינו עוד שעה אחרי זה. מה קרה? נודע לנו אחרי זה. הלאגר אלטסטר שכנע אותו שיעשה סלקציה בין ה-300, מה שישר אחרינו, 400, ואחרי זה, עד שהוא עשה סלקציה שם, אנחנו חכינו עד שהוא יבוא אלינו גם לעשות סלקציה. אז חכינו איזה שעה וחצי עד שהוא בא. זה היה נדיר. זה לא קרה דבר כזה. אנחנו לא היינו בתוך הגז שם, היינו איפה התפשטנו. הגיע הוא עם כל הקצינים שלו, עומד באמצע חדר. מנגלה. ועמד באמצע חדר, והתחיל לקרוא לנו אחד אחד לפניו. הסתכל מלמעלה למטה, תסתובב, רס עד הקיר, תזור חזרה. אם מישהו היה לו פסע קטן או משהו, על יד השער של הגז, מי שהיה בריא, ראינו מה הולך, על יד השער של היציאה. אז ידענו שמשהו קורה פה, עוד עושה סלקציה לטוב ולרע. ידענו שמי שבא על יד הדלת היציאה זה טוב, מי שעל יד הדלת זה רע. אני הגעתי אליו בסביבות 60 או 70 מספר, והוא מסתכל עליי, והוא אומר, דרך הברוך. מה זה דרך הברוך? דרך הברוך. לזה יש לו שבר. הרניה. הרניה. זה לא הולכים לעבודה. עוד פעם, פולני אחר שהיה גם כן זונדר קומנדו, קוראים לזה זונדר קומנדו, שעבדו שם בקרמטור. יהודי או לא יהודי? יהודי גרמני, פולני, שגם כן אחרי שלושה חודשים הוציאו אותם להורג, שלא ידעו, שלא יספרו מה שקרה. והוא בא אליי, דופק על הכתף שלו, אומר, יא, אבל יש גזונד. אז מנגלה מסתכל עליי, תסתובב, תשכב, תלך. שולח אותי על יד הדלת היציאה. ברגע שהוא גמר, בגרמני הוא עושה לו רפורט. 51 and 49. זה חלק. לא, גרמן. 905? 51 and 49, אבל גרמנים זה אומרים הפוך. אהה, 956 and 940. ברגע שם, את המספר הזה הוא עשה ככה עם הראש, הדלת של הגז שבן נפתח,
והתחילו להיכנס. ואז חסקלה, השם שלו אומר, מייקל, אתה הולך הביתה, אל תגיד לאף אחד שהלכתי למות. נעלם, נסגור הדלת, דרך אגב, שבאנו הביתה, נפגשתי עם אחת מהחיות שלו ושאלה אותי, ואמרתי לה שהייתי עם אח שלך כמה חודשים, לקחו אותה לעבודה לאיזה מקום, ואז לא ראיתי אותו. שאלה אותי אם אני במקרה... אז זאת אומרת, 40... 49 נכנסו לקסטם, ב-51 התלבשנו, והחוצה מהשער. איך הרגשת באותו רגע? לא היה לנו זמן להרגיש, בגלל שגרמני אחת בהונגרית שבורה אמר לנו, אני אתרגם את זה בעברית, אומר, 5 שנים הקרמטוריום הזה שורף, אתם היחידים שעשיתם חי. ידענו שנשרף, ידענו שאף אחד לא יוצא חי. זה היה... זה היה חדשות, נס, וכל כל המחנות שמעו על זה. וגם במשפט אייכמן היה, זה ב-1961, שהמשפט של אייכמן גם כן, אמרו על 51 אלה היחידים שיצאו חיים. יש לך זכות גדולה? זה, כל החיים שלי זה למעשה מעל זה מתנה. זה ממש מתנה, למה זה היה עניין של רגע. חזרנו חזרה למחנה, כשנכנסנו לשער, בצד שמאל היה מטבח. וכולם, כל החלונות היו מלא להסתכל מי חזר. ואח שלי ראה אותי בין אלה שחזרו. הם שמעו כבר, כולם שזה זה נס. זה היה ראש השנה, או ערב ראש השנה, ראש השנה, בספטמבר. בדיוק ביום הולדת שלי. בחמישי לספטמבר, זה פעם היה גם ראש השנה בחמישי, זאת אומרת, יעשה בדיוק ב... ובערב, אחרי שחוזר מהעבודה, עשינו מסיבה, איזה מסיבה, הוא מוציא מהמנסיים שלו מלא תפוח אדמה, מבושל, זה היה כמו סטייק, וקפה שחור מתוק, ועשינו פארטי שחזרתי מ... מהמוות. אחרי זה המשכתי כרגיל לעבוד, זה היה ספטמבר, והוא המשיך לעבוד במטבח, כאילו לא קרה כלום, גם עלי, זה היה ככה. דרך אגב, אחרי שיצאנו מהקרמטור, 700 בחורות חיכו בתור להיכנס. עם סמלות קרועות, ככה, חצי גמורים. וכשחזרנו ללאגר, אמרו לנו, אנחנו גם נחזור מפה. אמרנו לי, כן, כן, כן. חיכו בתור להיכנס. אחרי שחזרנו במחנה, אז נודע לנו שבאמת הוא עשה סלקציה בתוך הברקה, את ה-400 האלה שנשארו, ואחרי זה בא אלינו ועשה סלקציה אצלנו. זה היה תודות ללאגר אלטסטר, שהוא אמר שהוא רוצה, לא בגלל שרצה להציל יהודים, הוא רצה כוח אדם. היה חסר לו כוח אדם, כבר לא הגיעו את המשלוחים, למה כבר חיסלו את הרוב, בספטמבר כבר לא היו מטרנסיבאים, מכל המקומות האלה כבר גמרו. אתה קיבלת אוכל מהאח שלך כל הזמן? הוא היה מביא לך לפעמים משהו מהמטבח? לא, הוא שיחק עם החיים שלו. זה לא היה, אסור היה דבר כזה. אנחנו הסתדרנו, הלכנו לגרביץ' קן, ועשינו את התפוח, את הקליפות תפוח אדמה, ספק בשביל חתיכת חזיר, מה שהיה מכרו שם. הפכנו הכל, הפכנו ו... ככה כדי להתקיים. שמעת גם כן על האחיות שלך? כן. בתקופה הזאת? באחד הימים לפני הסלקציה הגדולה הזאת, כל ערב היינו צריכים לעשות, לעמוד בחמישייה וחמיש בשורה כדי לספור אותנו. וערב אחד מישהו מצא אבן עם נייר.
פתח אותו והוא התחיל לצעוק, אחים ברקוביץ', יש לכם מכתב. למה? המחנה שלנו והמחנה שלהם זה היה רק הכביש שבא מרכבת. זה היה בינינו. אז הם זרקו לשאול, כדי לדעת אם אנחנו חיים או לא, לא ידענו אחד מהשני. והגיע אלינו הפתק, וכתבו החיות שלי, שהם חיים היום בארץ, עם מייקל אדוארד ברקוביץ' שמה, בערב אחרי, לא אומר לנו שעון, אחרי שהם סופרים אותנו, ללכת לגדר. זה היה, נדמה לי, חודשיים אחרי שהגענו. למה? הם הסתכלו עלינו ואנחנו הסתכלנו ואף אחד לא הכיר את השני. הם לא הכירו אותנו עם הכובע ולא הכרנו אותם בגלל שהיו בלי, בלי שיער. גילוח, בלי שיער ועם הבגדים האלה. בקושי הכרנו אחד את השני. ואז עם היד ודיברנו איפה אמא ואיפה החיות השאר ואמרו. אז אמרנו, שתיים האלה נשארו בחיים, אמרו שאמא ואחות הגדולה לקחו אותה בסלקציה שעושים סבון, ואחות השנייה שהתאבדה מצאו אותה הבוקר, תפסה את הגדר חשמלי. ונשארו שתיהם, גם כי הם היו צעירות, הם היו אז בגילי 19-21, משהו כזה. אז. והם חזרו. אחרי הסיפור הזה התחיל הסיפור החדש עם אושוויץ, מתי ש... ב-18 ל... תמשיך. זה מוביל פון. ב-18 לינואר, לפני 18 כמה ימים הרגשנו שהמלחמה מתקרבת לגמר, למה הרוסים כל יום שמענו את התותחים יותר קרוב. וב-18 בינואר הוציאו אותנו, 17 יום לפני זה, ושאלו אותנו, מי שחושב שיכול ללכת 110 קילומטר ברגל, שיעמוד פה, מי שחושב שלא, יעמוד פה. עוד פעם שאלה, אח שלי אומר לי, תשמע, אני מרגיש שאני יכול ללכת, אבל מה יהיה איתך, אתה יכול? הוא אומר, אתה מוכרח שתבוא, למה אם אנחנו נשאר פה, יגמרו איתנו. אוקיי. הלכתי יחד איתו, בצד ההוא שלכת ברגל. חילקו לנו, לא כל אחד לחם מרובה, מרגרינה וריבה. ובבוקר, כמעט כל המחנה, היו הרבה כשנשארו, אבל כמעט כל המחנה, 10,000, הגענו ל... התחלנו ללכת בינואר עם נעליים של... של עט? עץ, קורצה אחת, מנסיים אחת, התחלנו ללכת מרש יום ולילה 110 קילומטר. זה היה נוראי. קודם כל הקור. אחר כך, אחרי 10-15 קילומטר, עשו לנו הפסקה של 5-6 דקות או 10 דקות, נשכבנו על השלג. גרמני שלא יכול ללכת, בא עגלה מאחורה, אסף אותו. מאיתנו מי שלא יכול ללכת, היה צריך לעשות צעד אחד החוצה מהשורה, זרקו אותו הצידה, ושמענו כל רגע. כל רגע שמענו בום, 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 איך שהורגים אותם בצדדים שנשארים שם. זאת אומרת, ידענו, אם אנחנו נפסיק ללכת, רק אתה צריך לצאת. צד אחד וגמרנו. עברנו... אתה עם האח שלך כל הזמן? עם האח שלי בשורה, עם עוד שתי חברים, התעדדנו ואנחנו עושים משהו.
גם שם ראינו תגובות של עמים. למשל, שיצאנו מפולניה, עברנו לגרמניה. אנחנו החזירו אותנו לתוך גרמניה, למה המלחמה התחילה לקסל אותה. עברנו דרך כברים גרמניה. יש כאלה שירקו עלינו, יש כאלה שיצאו עם חלב ולחם. נשים שבחו ולא ידעו איך לעזור לנו. ושכנות שלהם ירקו עלינו. אז ראינו שזה לא העם. יש בין העמים גם ככה וגם ככה. שכנים. טוב, עברנו את זה עד בערך 100 קילומטר. זה כמה ימים וכמה לילות. אני כבר לא יכולתי. התרגשתי שמשתתק לי הרגליים. נשקתי את אח שלי, אמרתי לו, להתראות, אני לא יכול. מאותו רגע אני לא זוכר כלום. זה היה לילה, בסביבות 2-3 בלילה. למחרת אני התעוררתי במחנה החדש, בצהריים. אח שלי על ידי, ולא ידעתי בזה. אני ידעתי שאני כבר יוצא והולך למות. מה שהם עשו, לקחו אותי משני צדדים ומשכו אותי בשלג עד שהגענו למחנה. היה לילה, היה יום, לא יכלו. ככה לא ראו אותנו, משכו אותי. אני התעלפתי, לא זוכר כלום, רק למחנה סיפר לי שמה שקרה. קפה, יקרה לי קפה ואוכל, מה שהשיג, השיג שם במחנה החדש. מה שבמחנה? זה היה רבנסבריק. רבנסבריק. והוא התחיל לספר לי מה קרה, איך משכות לכל הדרך, אז שהגענו למחנה הזה. טוב, זה עבר, היינו כמה שבוע, שבועיים שם, גם כן התחיל להתקרב הבומים יותר קרוב, יותר קרוב. לקחו אותנו עם רכבת. מה עשית במחנה? שום דבר. זה מחנה חדש, זה בגרמניה, זה היה בתוך גרמניה. זה איזה מחנה מעבר, ותקף, לקחו אותנו עם רכבת, יומיים, שלוש, לא זוכר בדיוק, לדורה. שם זה היה מחנה ש... מחנה ופלוס, חוץ מהמחנה היה... מין סופטרן, בונקר, איפה שהיה מפעל שלם של V1 and V2, איפה שלחו את זה, עם זה עשו בומב בלונדון. שם עבדנו, היו שם 30,000 יהודים, ובוודאי היו כמה אלפים של גרמנים מהנדסים ש... המצב היה יותר טוב. שבא...